רוצה בסביבך ולא כמעט. די כבר נמאס לי לאהוב ולהיפגע. אז אל תלך ולא יעונה לך כל רע. תצחק, לא כל בדיחה. איך זה, כמה, למה? איך זה הגיוני שבפאקינג 2013 בחורה צריכה להתחיל עם הגבר? מה יהיה? איכן הרומנטיקה? שנותנת ואז מפליקה סתירה? אוהבת, עיוורת, נאהבת, שוב פעם אוהבת, עיוורת, וכל הזמן אוהבת ואני אוהבת, והוא אוהב אותי והוא חושב שהוא אוהב אותי אבל לא, אבל אני תמיד חוזרת לאותה נקודה. All right.